אינטרקלאב מועדון קרב משודר בחסות קומביינד. מפגש בין מזרח ומערב, אומנויות לחימה פיליפיניות ואינדונזיות, אגרוף תאילנדי וקרב מגע טקטי. קומביינד, שיטות לחימה מתמחות בלחימה בידיים ריקות, בכלי נשק קרים ובשימוש פרקטי של אמצעים המשמשים אותנו בחיי היום יום. האימונים מקנים ערכים, כושר גופני, טכניקה, אגרסיביות ונחישות, ביטחון עצמי וסימולציות לחימת רחוב. קומביינד, בהנהלתו ובהדרכתו של דודי טורג'מן, מדריך בכיר לקרב מגע, ירי ולחימה. קומביינד. שלום לצופי אינטרקלאב מועדון קרב שנערך כאן בדצמבר 2014, ברוכים הבאים. כאן במדת השידור אלי לנדס לצידי, אורי צבי, שלום אורי. שלום אליך ולצופים. אורי, כבר ראית במה אנחנו פותחים, אז בואו נמהר לפני שתסביר מה היה כאן. יש לנו את אלירז מטטוב ממועדון קרב, מולו אריאל מרציאנו, חניכו של גיל סעד, קרב בין שני סיבובים. אורי, מה ראינו כבר על ההתחלה? כן, אז אלירז מטטוב פעמיים כבר מצא את עצמו על הקנבס, ולא בגלל מכות של יריב שלו, אלא פשוט בגלל ביתות גבוהות שהוא בועט והוא מחליק והוא מועד, וחבל, צריך לכוון את הביתות נמוך יותר, אבל אתה יודע, שאתה מרגיש שאתה יכול לבעוט גבוה, זאת אומרת, בא לך כיף לבעוט גבוה, זו בעיה, אבל אני מאמין שאנחנו נתאפס מהר מאוד על עצמנו, אם הביתות שלו כבר מתחילות לרדת למטה יותר. יהיה מעניין באמת איך הוא ימשיך לנהל את הקרב אלי. כן, אתה יודע, לפעמים בתחילת קרב אנחנו מרגישים צורך אצל הצעירים האלה להפגין כבר על ההתחלה איזה סוג של בעיטה או משהו כזה מרהיב כדי שיעשה איזה שואו, ולפעמים זה כבר לא כל כך מצליח כמו שראינו. דקה ראשונה עברה לאורי ובהחלט אלירז מטטוב הוריד גובה בבעיטות, הבין שזה לא האישיו פה, זה לא הנקודה. מקווה שהקרב הזה יהיה בכל זאת יותר טכני, יותר יפה, קצת יותר עוצמה. הנה כבר תופס עוצמה למעשה הקרב, יפה, הנה תראה בעיטה לפחות עכשיו יפה מאוד של אלירז, אבל מפספסת את המטרה. כן, ברגע שהיא פספסת זה כבר לא הכי טוב. מצידו מרציאנו נשאר במרכז הזירה, עובד עם הידיים יותר, שקול יותר, מחושב יותר, מחכה לאלירז שיזום. מעדיף להיות מספר 2 בזירה כנראה בקרב הזה, גם זה סוג של עבודה, וזהו, למעשה הסיבוב הראשון אלי כבר בסיומו. כן, סיבוב ראשון הסתיים, אנחנו כבר בסיבוב השני. אורי, השניים נתנו לנו סיבוב ראשון פרווה, כן, לא לפה לא לשם. בסיבוב השני אלירז מתחיל לנסות עם הרגליים לדחוף כמה שיותר ממרכז הזירה את אריאל. אריאל לא כל כך מסכים לעניין. הייתה טובה של מרציאנו שאם אלירז לא היה מתכופף, הוא היה חוטף אותה בראשו, מצליח להיות מתוזמן ולחמוק מהביתה הזו, למרות שהתכופפות היא לא הכי מומלצת, אבל גם זה עבד לו הפעם. כן, אלירז, אני חושב, קצת מרבה להוריד שם את הראש, לא לעניין. במיוחד בפרט שנראה על פניו שיש קצת הפרשי גובה לטובתו של מרציאנו, והנה אלירז כרגע לוקח את מרציאנו לכיוון הפינה, מרציאנו תופס. הוא מתחיל לברך. כן, בדיוק. ניתנה לו העזרה שזו לא העבודה הנכונה, השניים יחזרו לעבודה מחודשת. כן, על פניו רואים שהנה, שוב פעם, אלירז מסתמך הרבה על הרגליים שלו, אבל הוא לא מוציא ידיים לפחות לפני שהוא בועט, וזו הטעות שלו.
ואני חושב שמרציאנו כבר גילה את החולשה של אלירז, והנה חיבוק חזק מאוד, טוב מאוד מצידו של אלירז, וקרוס משוחררת יפה מאוד לפניו של מרציאנו. ותשמע, אלירז השתפר מהסיבוב הראשון לסיבוב השני, אין ספק, אבל בינתיים מרציאנו הוא זה שבהחלט שומר על מרכז זירה, רגוע ושקול ועובד מחושב, והעבודה הקשה יותר היא דווקא מצידו של מטאטו. כן, אני חושב שגם מה שבולט פה כרגע כבר בשניות האחרונות של הסיבוב השני, זה רואים שכבר האוויר כבר גם כן ברח לשניים, אבל מרציאנו שומר על מרכז הזירה. אנחנו בשניות האחרונות, למעשה בהתקפה האחרונה של הקרב הזה, אורי, קרב בסדר, ראוי לשבח אותו, כן, בכל זאת הוא היה קרב טוב, ולציין זאת. כן, נכון, זאת קרב שלא מתחילים, יפה מאוד.